שמועה שבן החרים את טינקרבל. הבנתי שזה אולי הסיכוי האחרון שלי למציאת מקום אחבוא של פיטר. אתם מבינים? טינקרבל נקנה מעורב ונקבה קנאית תהיה מוכנה לכל. הנה היא, קפטן! שלום טינקרבל. מה סמי, התבייש לך לקשור ככה את אסירת אורחת הכבוד שלנו. זה לא כל כך מנומס, אתה יודע. ובכן, טינקרבל, לענייננו, התגלגלה אליי השמועה שבן החרים אותך. פשוט בושה. ואחרי כל מה שעברתם ביחד. מה זה? דמעות? עד אם כך זה נכון. סמי, דרך גבר לאלמה. הוא ניצל את מיטב שנותיה. ואחר כך הוא השליך אותה הצידה כמו כפפה ישנה. זה ממש בושה. אבל איננו מה להאשים את פיטר בן יקירתי. ונדי אשמה בכל. צריך ללמד את ונדי לקח, לשים אותה על מקומה. הייתי שמח לעזור לה, אבל איך? אנחנו מפליגים. מפליגים? נכון? זה נהדר. אני אלך לחפש את זה. זהו זה. נחטוף את ונדי. נחטוף את ונדי, קפטן? כן. ניקח אותה איתנו לים. אבל קפטן, איך תוכל לחטוף את ונדי אם אינך יודע את מקום החבורו של פיטר פן? אוי, נכון. אתה צודק, סמית. את תראי לנו? איך לא חשבתי על זה בעצמי? סמית? את תראי לנו במפה. תשמע כל סמית. צא ממפרץ החזיר. צא ממפרץ החזיר. 50 צעדים משונית העיוור. שונית העיוור? חוק פילוג וקיבוץ מעל ערוץ התנין. ערוץ התנין? כן. כן. אולי תמשיך כבר! שלא אפגע בפיטר על מדי. קפטן הוק נשבע בכבודו שלא יניח אצבע או קרץ על פיטר. האיטליאן, אז זהו מקום אחבוא של פיטר פן. תודה לך, מתי. בהחלט עזרתי מאוד. ובכן, סמי, לאחר כל כך הרבה זמן, סוף כל סוף הצעתי את מקום אחבוא של פיטר פן. אין קפטן, לכבודך. לא, לכבוד שנינו, לסופו של פיטר. לחיים טובים! לשלום ושמחה. לחיים! נשתה לחיים. לחיים נשתה. לרדוף את פיטר עליי נמאס. אחוז סוף סוף נתפס. כוס לחיים נשתה לחיים נשתה. חייך למסמית כי עוד מעט פיטר פן נגמר. כוס לחיים מיד. טיפה אין סיבה לטרוח ומצווה לצלוח. זה דבר היום. כל היום הוא תחת חרב, אך בתוך החרב הזמן לנגוד. נשתה לחיים. לראות פיטר פן! לאויבים! לכבוד נשתה את בנימין. טוב גם לך מסמיק. כוס לחיים נשתה. היי, כולם שמעתם? קפטן סוף כל סוף פיטר על מקום אחבוא של פיטר פן. זאת אומרת שמחר אנחנו אוספים את המקום הזה ומפליגים לים. תדעו, למסמיק, אין פיגים ולא מרדים. כי רק בזכות התפוסה הזאת יש עוד סיבה לשתות. כוס לחיים נשתה לחיים נשתה. קולות נשמע קולות חברה, עוד לא עבדה תקווה. כוס לחיים. לחיים נשתה. קולות נשמע קולות חברה, עוד לא עבדה תקווה.
של חופש וחנות. בואו ונרים כוסית לכבוד שותפי סמית ונחמדים! נשתה לחיים, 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 נשתה